ניסיתי לחשוב, ואם היו אומרים לי להציג את עבודת הדוקטורט שלי מלפני כך וכך שנים ב5 דקות, איך הייתי עושה את זה? אני מניח שהייתי איכשהו מצליח לעשות את זה, אבל זה אתגר לא פשוט ומאוד מעניין. יש לי איזה קולגה שהגדיר פעם רעיון טוב כרעיון שאפשר להסביר אותו במעלית ב12 שניות. הגדרה אחרת ששמעתי פעם, שרעיון טוב זה רעיון שאתה יכול להסביר לסבתא שלך בארוחת יום שישי, והיא תבין בדיוק על מה אתה מדבר, למרות שהיא לגמרי לא בתחום. ויש כנראה עוד כל מיני הגדרות אחרות לאיך אפשר להעביר רעיון בצורה פשוטה, בהירה וגם מהירה. אנחנו חיים בתקופה שהיא תקופה מאוד סוערת. תקופה סוערת שמאופיינת במספר מרכיבים. המאפיינים האלה גורמים לתקופה הזאת, שנקראת מהפכת האינפורמציה, להיות תקופה שמאופיינת במורכבות מאוד גדולה, באי-ודאות, תקופה שדברים הם לא בהירים, ובסיטואציה כזאת אתה צריך לחפש כלים כדי לנווט בתקופה התנודתית הזאת, והכלים האלה הם למידה, הוראה ומחקר. ובעצם הדבר הנכון זה להיות בהיר וברור ולהעביר את הרעיון בצורה שאיננה מוטלת בספק. כחלק מהפעילות במרכז לחקר הלמידה, החלטנו להציג בפניכם באופן הכי מקצועי שיש 10 תחומי מחקר מאוניברסיטת תל אביב, אחד מכל 9 הפקולטות ואחד מבית הספר סגול למדעי המוח. בשנה האחרונה, ננה עבדה עם 10 סטודנטים מצטיינים שנבחרו על ידי הדיקנים, הם עברו סדנת רטוריקה תיאורטית ומעשית והתמקצעו בהעברת מסרים באופן קצר וברור. כל אחד מכיוון אחר. מה שמשותף להם שהמחקר עצמו מתאר את עבודת הדוקטורט שלהם, וכל זה הם עושים ב5 דקות. בשנים האחרונות אנחנו עדים למגמה של כל האוניברסיטאות העילית בכל העולם, לתקשר הרבה יותר את מה שקורה באוניברסיטה, במעבדות, במחקרים, לציבור הרחב, ולתקשר הרבה יותר עם הקהילה. בגלל זה הפרויקט הזה, מיינדטוקס, שאנחנו כך גאים בו, מתיישב בדיוק עם המגמה העולמית הזאת. לקחנו למעשה את הדוקטורנטים הכי טובים באוניברסיטה, ממש את הקרם של הקרם. אנשים שלפעמים המשפחות שלהם לא ממש יודעות מה הם עושים, כי זה נורא מסובך להסביר, והתגרנו את עצמנו. איך אנחנו מנגישים את המחקר שלהם לקהל הרחב, למשפחות, לחברים, לכולם, כדי שנבין מה הם עושים. היה לנו תהליך סופר מעניין ומרתק, אני חושב שגם להם, ואני מזמין אתכם לראות את התוצאות לפניכם, ולהפיץ את המחקר ואת הבשורה הלאה, כי בעצם האוניברסיטה והקהילה מתכתבות אחת עם השנייה, והם חלק מהמרקם החברתי שלנו. התהליך של ההכנה לקראת דיבור שעשינו כאן הוא תהליך אקטיבי ויצרני של חשיבה, שאם עושים אותו נכון הוא יכול להוביל אותנו לתובנות של ממש. גילינו שהדיבור הוא מחקר בפני עצמו. יזמתי את הפרויקט הזה בעקבות פרויקט דומה שמתקיים באוניברסיטת הרווארד בארצות הברית, שאוסף דוקטורנטים מצטיינים מכל תחומי הלימוד ומעמיד אותם על במה אחת לחגיגה אינטלקטואלית, מדעית ורטורית. כחוקרת ומרצה לרטוריקה באוניברסיטת תל אביב, עניין אותי לראות איך אפשר להפגיש בין חוקרים מבטיחים מכל התחומים דרך בסיס משותף, היכולת לדבר על המחקר שלהם גם בפני לא מומחים. עבדנו על הבהירות של הטיעון, על סדר הדברים, על השימוש בקול ובגוף. איך לדבר על המדע בצורה אחראית, הגונה, מרחיבת אופקים ולא מצמצמת, אבל גם להגיע לאנשים ולהניע אותם. זה בעיניי האתגר שעומד בפני האקדמיה בעתיד הקרוב. הרצאות של 5 דקות הן בטוח לא הפתרון, אבל טיפוח הרגישות הרטורית של החוקרים המבטיחים, וגם של אחרים שהם לאו דווקא חוקרים מבטיחים, היא בהחלט צעד בכיוון.